gonna be like this. בובה בעיניי הצליח לתקן. בובה בעיניי, כן, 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 חתול וציפור, כרית ובוט, נהנים ונהנות. בובה בעיניי הצליח לתקן. בובה בעיניי, כן, כן, כן. המועדון של מיקי, מיקי מאוס. המועדון של מיקי מאוס. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבולבל. כל היום אני עושה שטויות, לא מכוון בכלל. את החולצה אני לובש מהרגליים ומכנסיים מהראש. שואלים אותי כמה 2 ועוד 2, אז אני אומר 3. אני בחורף מבושל, בקיץ רוכב לי על גמל, על חיים על קרנבל. שואלים אותי תמיד מי אתה בכלל, אז אני אומר יובל המבולבל.